קצת טובה. Why is everyone like that?
Dilahor. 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 Adonai v'sham.
Bye.
שאמינו ועד כאמיר, אלוקים הזה לא היו יכולים ובאים בתפילת שם. אמן. שבן רבים, שבשים הלב אני. אמן. אלו שם שמעתי משנו, מי צבע? אמן. זה נקרא היום. זה נקרא. נקרא, אתה תעלה. אמן. אלוהים שבשמיים, נכון בכל מטור לפניך. אמן. תקירינו, תקירינו. אמן. אלוהים שבשמיים, חמול עלינו, בעל תתן ובעל עולנו. אמן. אמן. דיינו תומות את אמן. אלון שבשמיים אמונה מחלים. אמן. אלון שבשמיים כמו של קושי. אמן. על התעס אמן. אמן. אלון שבשמיים מלכה עשינו למעלה. אמן. אחד את לוחה. אמן. אחד את לוחה. אמן. אלון שבשמיים מלכה משלטים את עולם התחורי רק אחד. אמן. שבשמיים מקום את תקוות אמן. אלם שבשמיים סמוך את תפילת אמן. אמן. סמוך את תוקת דוד הנופל. אמן. אלם שבשמיים אני את עתיר עתיר. אמן. אני לא רואה קומן. אמן. אלם שבשמיים תדענו לכל אויבים. אמן. אמן. פנדנו מידי יצרנו אמן. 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 אמן.
Number two. Aninu.
Yeah.
Yeah.
Ah,
Thank you.
Amen. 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 Am